ערן זיו, יו"ר התאחדות קבלני השיפוצים בישראל, עסקים קטנים כמנוף לצמיחה עסקית. ערן? שלום לכולם. אני רוצה לדבר על קצת דברים שונים בעסקים קטנים ובינוניים. הקטע של התארגנות שיכול להוביל לצמיחה עסקית. זה למעשה מה שקרה לנו בענף השיפוצים. התארגנות של חברים שאמרו, רגע, אנחנו רוצים לקחת את עצמנו בידיים, אנחנו רוצים להשפיע על הפרנסה שלנו, על קבלת העובדים, שלא נשות את הרגל מחר בבוקר, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה לבד, לא לסמוך על אף אחד אחר. הנושא הזה קרה בשנת 2001, שבשנת 2001, כפי שידוע לכם, היו הרבה עובדים זרים במדינה. קבלני השיפוצים לא יכלו להעסיק עובדים זרים. מי שיכל להעסיק עובדים זרים זה רק הקבלני בניין הגדולים. המדד לקבלת עובד זר היה לפי מטר בנייה, וכל ענף השיפוצים היה מקופח. ואז קמנו בבוקר, אני ועוד כמה חברים שיושבים פה, אמרנו, רגע, המדינה כאן מפלה אותנו, בואו נעשה מהלך. נסענו לירושלים והקמנו עמותה. לימים העמותה הזו אני רוצה לספר לכם שהתארגנות של כמה אנשים ששייכים לעסקים הקטנים במדינה מובילה לדברים מאוד מאוד מופלאים שלמעשה חשבנו עליהם, אבל לא תמיד ידענו שנוכל להגיע אליהם. אחרי שהקמנו את העמותה, היה זה כתבה קטנה בעיתון, קבלני השיפוצים, הם אפילו לא קראו לנו קבלני שיפוצים, אמרו השיפוצניקים, שגם בזה אני אגע אחר כך במילה הזו, הקימו עמותה, ואז פתאום הטלפונים שלנו התחילו לצלצל, קבלני שיפוצים מכל הארץ, אמרו, ערן, יש לי גם בעיה, אין לי עובדים, אני לא יכול להתפרנס, אני לא יכול לעבוד, אני לא יכול להביא את הפרנסה הביתה, והעמותה הזו התחילה להתגלגל, שאני רוצה להזכיר לכם, בשנת 2001, המושג קבלן שיפוצים, שזה עסק קטן, לא היה במדינת ישראל בכלל. כלומר, אף אחד לא הכיר במושג הזה, לא היה ברשם הקבלנים של משרד הבינוי והשיכון את המונח קבלן שיפוצים, אף קבלן שיפוצים לא יכל להירשם באף מקום, הוא פשוט לא יכל לעבוד. אחרי שהקמנו את העמותה והתחלנו לחבר הרבה חברים להתאחדות, אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים להיאבק על כמה דברים מאוד מהותיים לקבלני השיפוצים. א', נגד החפרים. יש הרבה חפרים לצערנו בענף, שלפעמים באים אליכם הביתה, נותנים לכם הצעת מחיר, המחיר מאוד מאוד נמוך, אתם מתפתים, לוקחים את אותו קבלן שיפוצים, כי המחיר נמוך, ואז אותו קבלן שיפוצים מתחיל לעבוד יום, יומיים, לפעמים שבוע, לוקח את הכסף ובורח. זה מבחינה תדמיתית לענף, זה דבר מאוד מאוד גרוע. הדבר השני שרצינו להיאבק בו זה לקבל עובדים, שנוכל לעבוד. ענף השיפוצים במדינה, אולי זה אחד הענפים האחרונים שעובדים בידיים. רוב העסקים הקטנים עובדים דרך המחשבים, עובדים דרך החנויות, דרך הבית. אנחנו בין האחרונים שעובדים עם הידיים. הדבר השלישי שרצינו לקבל, להעלות את רף המחירים. קבלן שיפוצים רציני, הוא לא יכול להתחרות עם חפר. חפר אין לו ביטוחים, אין לו מס הכנסה, אין לו עובדים לפעמים. הוא לוקח טנדר, שם עליו סולם, הוא לפעמים מפרסם ברמזורים צבא ביתך ב-1,500 שקל ומתחיל לעבוד. בן אדם שמשלם מס הכנסה וביטוחים, הוא בן אדם רציני שיודע מה שהוא עושה, לא יכול להתחרות עם כזה בן אדם. זה הדבר השלישי שרצינו להיאבק בו, והדבר האחרון שרצינו להיאבק בו זה העניין של התדמית. אם אתם עוקבים בתקשורת, התקשורת קוראת לשיפוצניקים שיפוצניקים. עצם המילה שיפוצניקים זה כבר מגמד את הבעל מקצוע. הסיומת הזאת, איק, היא מגמדת בעל מקצוע, אפשר לקרוא לו קבלן שיפוצים, אבל ברגע שהתקשורת קוראת לנו שיפוצניקים, היא עושה אותנו נמוכים. גם בזה אנחנו רצינו להיאבק, כי אנחנו מייצגים אנשים רציניים במדינה. כל מה שרצינו במדינה זה להתפרנס, להעלות את רף המחירים, שזה מאוד היה חשוב לנו, להביא את הפרנסה הביתה, לקבל עובדים,
וגם להילחם בתדמית. זה נכון שענף השיפוצים הוא שייך לעסקים הקטנים והבינוניים. וזה נכון שזה מאוד היה קשה לנו, כי בהתחלה אף אחד במדינת ישראל לא היה מוכן לשמוע מהתאחדות קבלני השיפוצים. אבל עם הזמן ההתארגנות, הבינו גם בממשל, גם בהסתדרות, גם הקבלנים הגדולים, הבינו שאי אפשר להתעלם מענף השיפוצים. ופה התחלנו להביא הישגים לחברים שלנו, שכולם, כולם, כולם עסקים קטנים, וכולם רצו אך ורק דבר אחד, להתפרנס בתקופה מאוד קשה. להביא את הפרנסה הביתה, ולא לפשוט את הרגל. אנחנו בתור עסק קטן, אם פושטים את הרגל, לא מגיע לנו דמי אבטלה, אנחנו פשוט יושבים בבית, ופשוט לפעמים רעבים ללחם, סליחה על הביטוי. כמו כל עצמאי במדינת ישראל, שאנחנו הולכים לבנק, ואנחנו רוצים אשראי מהבנק. לא מודדים אותנו ליד טייקון, או ליד חברה גדולה, שמקבלת אשראי לפעמים פתוח, לפעמים הרבה כסף מקבלת אשראי בלי ביטחונות. אותנו כל שקל שאנחנו רוצים מהבנק, יבקשו 100% ביטחונות. 100% ביטחונות. קודם כל המשוואה הזו של טייקונים מול עסקים קטנים או שיפוצניקים, היא כבר מתחילה במובן לא נכון. כי יש פה אפליה. להם נותנים ולנו לא. בגלל זה אני רוצה להגיד שגם העסקים הקטנים במדינה, הצורך בהתאגדות והצורך להיות ביחד, לחבור, לעשות כמה דברים במשותף בשביל ליצור חזית פוליטית, היא מאוד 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 חשובה. אם כל אחד ממכם יילחם למען העסק שלו לבד, אני בטוח שהתוצאות לא יהיו טובות. ברגע שהעסקים הקטנים יילחמו ביחד ויעשו את העמותה של יש להם, כפי שאני יודע, עמותה, ויצטרפו להתאחדות של העסקים הקטנים, ויקחו אולי לוביסט, אולי איש תקשורת, שיעשה חזית אחת, ירשום בדיוק מה הם רוצים, לאיזה הישגים רוצים להגיע, מה צריך לשאוף, מה הדבר הכי חשוב לעסקים הקטנים במדינת ישראל. וזה לא סוד שהדברים הפוליטיים הם הדברים המשמעותיים הכי גדולים במדינת ישראל. גם אנחנו בהתאחדות קבלני השיפוצים לא היינו מצליחים להגיע לשום הישג לולא הפן הפוליטי של המילה, ולצערי זה מה שמשפיע. זה נכון שיש המון קבלני שיפוצים במדינת ישראל, יש משהו כמו 15-20 אלף קבלני שיפוצים ועוד איזה 30 אלף אינסטלטורים קטנים, שביחד זה 50 אלף איש. אבל אותם אנשים לא שייכים לשכבה הגבוהה של מדינת ישראל. הם שייכים למעמד ביניים שבסך הכל אנחנו רוצים לעבוד ולהתפרנס. זה נכון שהעסק קטן של קבלן שיפוצים הוא קצת שונה מעסקים קטנים שיש לכם. אחד, הנושא של אינטרנט. אין הרבה קבלני שיפוצים שמפרסמים באינטרנט. למה? מה שחשוב לקבלן שיפוצים והכי חשוב למעשה זה השם שלו. אנשים מגיעים מפה לאוזן, אנשים, הקבלן שיפוצים מוכר את השם שלו, מוכר את מה שיש לו, מה שהוא יודע, את ההשכלה שלו, את המילה שלו, ואם הוא יפרסם באינטרנט, אני לא חושב שמישהו יבוא ויקח אותו בגלל הפרסום באינטרנט או בפייסבוק. לפעמים הקטע של הפייסבוק, שהיום הוא תפס מאוד מאוד חזק, יכול להזכיר לאותו בן אדם שאותו קבלן שיפוצים קיים. הוא לא יכול להביא לו עבודה. אני לא ראיתי מישהו במדינת ישראל שיקח קבלן שיפוצים לעבודה בגלל שהוא ראה את השם שלו בפייסבוק או משהו כזה. אני רוצה פחות או יותר בקטנה לסרטט לכם איך מתחיל ונגמר יום של קבלן שיפוצים במדינת ישראל. קבלן שיפוצים לא קם ב-8 ולא קם ב-9, הוא קם ב-5:30 בבוקר בשביל לחסוך את הפקקים. הוא הולך למגרש חומרי בניין כמה שיותר מהר לקחת את העובדים גם ולחפש את העובדים ולקחת את החומרי בניין. מתחיל להגיע לאתר שיפוץ, ואז בדרך כלל לאתר שיפוץ הוא בתל אביב, ואז מתחיל לחפש חנייה. 90% מהמקומות בתל אביב אין חנייה, אתה לא יכול למצוא חנייה, אתה לא יכול להכנות את הרכב שלך, ואז אתה מתחיל לעשות סיבובים ורונדלים עד שאתה מוצא חנייה, ואם יש לך מזל אתה מוצא חנייה, ואתה עולה כבר להתחיל לעבוד בשיפוץ, אתה צריך כל כמה שעות לרדת, לשים תף חנייה שלא תקבל רפורט. ואז אם אתה מזמין עגלה של פסולת, מי שמכם יודע מה זה עגלה של הפסולת, זה טרקטור עם עגלה, שגם מביא את העגלה לאתר שיפוץ בשביל לשים את הפסולת בעניין על העגלה, אתה צריך לפנות שתי חניות בשביל העגלה של הפסולת, ואז אתה עוד פעם יורד למטה, מחפש שתי חניות ברחוב רוטשילד או ברחוב תל אביב, שאין חניות, ואתה כל היום מוצא את עצמך רק מחפש חניה שתוכל לעבוד ולהתפרנס בכבוד. ואם כבר מצאת את החניה, העגלה, שמה את העגלת פסולת באתר, בחנייה,
ואז אתה צריך יום, יומיים אחרי זה, לראות את הפקח של העירייה, הוא אומר לך, אדוני, קח את העגלה, היא עושה לא טוב לשכנים. ואז אתה צריך לפנות עוד חנייה לפני העגלה בשביל להוציא את העגלה. בקיצור, 7 מדורי גיהנום. ובסוף השיפוץ בא לך הלקוח ואומר לך, תשמע, אדוני, עשה לי טובה. אתה רוצה את הכסף? אני לא רוצה לשלם מע"מ. זה כבר הורג אותנו. הבן אדם מוכן לשלם את הכסף, אבל אומר לך, תוריד לי את המע"מ. אנחנו חייבים לשלם את המע"מ הזה. אנחנו רוצים לשלם את המע"מ. אבל ברגע שהאינטרס של הלקוח הוא לא לשלם את המע"מ, והוא מתנה לך את זה בתשלום, לפעמים זה הולך לרעתנו. בא מנכ״ל משרד הבינוי והשיכון לפני כמה חודשים ואמר, חבר'ה, בוא ניתן תמריץ למי שמציג את החשבוניות, שעושה שיפוץ למדינה, הוא יקבל ערך יחסי, החזר מהמע"מ הזה. רעיון גדול לפי דעתי. אבל המדינה בשלה לא ראה את זה ולא מתייחסת לזה, כי זה לא מעניין אותה היום. יש תקופת בחירות. אבל לנו בתור קבלני שיפוצים, שאנחנו צריכים מחר בבוקר לקום ולעבוד ולהתפרנס ולהשיג את העבודה, וכל פעם לראות שאם חס וחלילה אין לך עבודה, מה אתה עושה עם צוות העובדים? לפעמים אתה עובד 4-5 חודשים בשנה, ופתאום חודש-חודשיים אין לך עבודה בכלל, ויש לך 3-4 עובדים שאתה צריך להעסיק אותם, וצריך לפתור את הבעיה מה לעשות איתם, תשלם להם כסף שישבו בבית, בעיה. בכל מקרה, אנחנו מרגישים שאנחנו קמים בבוקר, כמו כל עסק קטן, אנחנו במאבק, אנחנו במגננה, אנחנו במלחמה. להתפרנס בכבוד, לא לפשוט הרגל, אנחנו לא נמצאים על ראש האולימפוס. אנחנו נמצאים כמו כל עסק קטן במדינה שרוצה להרוויח ולהתפרנס בכבוד. אנחנו מרגישים, סלחו לי על הביטוי, שמדינת ישראל לפעמים מתעללת בעסקים הקטנים. ולמה? הרבה אנשים אומרים, אירן, למה אתה אומר את זה? אנחנו מרגישים שאנחנו לא מקבלים שום דבר מהמדינה. אנחנו נותנים הרבה, לא מקבלים כלום מהמדינה. אתה הולך, יש לך בעיה עם העירייה. אתה הולך לאתר שיפוץ אחר, יש לך בעיה עם החנייה. אתה הולך למקום אחר, מס הכנסה, ביטוח לאומי, מע"מ, כל הדברים האלה. אתה הולך לבנק, לא מתייחסים לך שווה בשווה כמו הטייקונים. אנחנו כל הזמן מרגישים שמדינת ישראל לא שמה מספיק דגש על העסקים הקטנים. לפי דעתנו זה יכל להיגמר ולראות הרבה יותר טוב ואחרת. אנחנו עשינו סקר שבשנת 2014 12% ירידה יש בענף השיפוצים. כלומר, המחזור העסקי של ענף השיפוצים ירד ב-12%, ואנחנו מאוד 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 חשוב לנו, כמו שאתם יודעים, הפרנסה, ואנחנו צריכים להיאבק בחפרים, לפעמים באנשים שמורידים מחירים, לפעמים באנשים שמגיעים מהשטחים בכלל, אוקיי? שאין להם אישור עבודה ועושים עבודה ישר ללקוח שלנו הסופי, ביומית. אומרים, בוא, קבל 300 שקל ליום, ואנחנו ניתן לך את העבודה. ואנחנו אנשים רציניים שצריכים להתפרנס ולהוציא חשבוניות ולשלם מע"מ כל חודש. איך מדינת ישראל רוצה שאנחנו נתחרה בשוק כזה קשה? צר לי שאני באתי כאן קצת לבכות לכם ולספר לכם על הבעיות של ענף השיפוצים, אבל כמו כל עסק קטן במדינת ישראל, אנחנו מסתכלים קדימה. ואחד מההישגים הגדולים ביותר של התאחדות קבלני שיפוצים, שאנחנו עשינו במשרד הבינוי והשיכון סיווג קבלן שיפוצים מוסמך. שבסיווג הזה נרשמו עד היום בערך 650 קבלני שיפוצים, שעברו מבחנים, שלמדו, שיש להם תעודה מהמדינת ישראל שהם עובדים בענף השיפוצים והם יודעים לעבוד בענף השיפוצים והם יכולים לעבוד עד 1.3 מיליון שקל עבודה, שלפני שנכנסנו לעובי הקורה זה לא היה קיים בכלל. ובימים אלה רשם הקבלנים עובד על סיווג נוסף, על סיווג של קבלן שיפוצים לעבודות קטנות, שזה מ-42 אלף שקל עד 350 אלף שקל, שברגע שהסיווג הזה ייכנס לתלם, כל ענף השיפוצים, אני מסיים, כל ענף השיפוצים יהיה ממוסד. מיסוד ענף השיפוצים זה בנפשנו, מיסוד ענף השיפוצים זה דבר שאנחנו, לשמו, אנחנו הקמנו את ההתאחדות ובגלל זה אנחנו פה, ובגלל זה אנחנו חשבנו שנוכל לעזור לאלפי קבלני שיפוצים שהם ראויים, טובים ויודעים לעבוד, לנסות ופשוט להתקיים בתקופה כזו קשה. תודה רבה.